שלום, היום אנחנו בודקים את ערכת הקפה המשודרגת של אתר השטח ואילנס קפה. בואו נראה מה יש לנו בערכה. פינג'אן מפנק של אילנס קפה. מקינטה, בהחלט שדרוג. גזייה עם מיכל לניתוק מהיר. זה גם חיבור מהיר. הקפה שלי, בעצם של אילנס קפה. וכלים לסוכר וקפה. וסכום אני מניח. או כוסות. כוסות זכוכית של קפה אסלי אמיתי. אז יש לנו פה מקינטה, פינג'אן, גזייה, כוסות וקפה. קדימה, יאללה. קפה רתח, מפנק את החבר'ה. עבוד אופר. עבוד. אחלה קפה. חוץ מקפה שחור, אנחנו יכולים להכין גם אספרסו, או הפוך, במקרה הזה נכין אספרסו. פותחים את המקינטה, עכשיו נשים קצת מים עד הסימון שיש לנו בתוך המקינטה, שתי נקודות. עכשיו נשים קפה במיכל. עכשיו סוגרים את המקינטה ונשים את זה על האש. בואו נראה איך האספרסו שלנו יצא. וזאת הייתה ערכת הקפה המשודרגת של אתר השטח ושל אילנס קפה.